הלכנו לערוץ הראשון והצענו סדרה על 4 פרקים שעוסקת הטייטל שלה היה כוחו של ההון במדינת ישראל. 4 פרקים. פרק על הפרטה, פרק על חקיקה, עבודה ותקשורת. כל פרק היה אמור להיות סיפור חזק שמראה איך ההון משנה את התודעה שלנו, איך ההון משחק בתודעה שלנו. ובסופו של דבר 4 הפרקים האלה היה להם את אותו מסר, יותר חזק. היה להם את אותו מסר שאומר, בכל התחומים האלה יש שיטה אחת להון, שהיא שיטה עתיקה, לבודד אותך ולהפחיד אותך. זה השיטה הבסיסית לשלוט בך, כשאתה מבודד ומפוחד. והתחלנו עם הסרט הזה, שעסק בעבודה, איך ההון משתלט על העבודה. ושוב, איך הוא מבודד אותנו. ואיך הוא מפחיד אותנו, וזה היה הסיפור. היינו אמורים להתחיל עוד 3 פרקים, והפרק הבא היה תקשורת. ופה מיקי רוזנטל שוב נכנס לתמונה. אני הלכתי לראיין אותו, הפרק עסק בידיעות אחרונות, בשביתת עובדי הדפוס שהייתה אז, וגם מיקי וגם אצל שלי בבית אפילו, הוא הרחה אותנו. וראיינתי אותו, והוא, אני חושב, כמעט היחיד. מבין כל האנשים שהיו שם, שבא ודיבר בחופשיות ואמר את הכל ככה לגבי כל מה שהיה ובלי כל פחד, אני זוכר את זה, אבל המנהל הטלוויזיה פחד, הוא אמר פשוט, עם ידיעות אחרונות לא מתעסקים, וזהו, אנחנו מקפיאים את זה, הם עשו את הסרט על העבודה בסדר, תן להם לגמור את זה ובזה זה נגמר. פשוט ככה, אף אחד לא התקשר מידיעות אחרונות, אף אחד לא היה צריך להתקשר, והסרט הזה, היה אמור להיות משודר לפני הבחירות. יאיר אלוני, שהיה אז המנכ"ל, זימן אותי ואת אמיר לפגישה ואמר לנו, תשמעו חבר'ה, בוא נגיד הסרט בסדר, אבל התמונה בסוף זה too much. הם נראים כמו 3 זונות שם, זה לא לעניין. אז סטילס, התמונת סטילס. אז אמרנו לו בכל זאת, אנחנו לא עובדים אצלך, אם היינו לפחות מקבלים משכורת או משהו, אבל גם זה לא, אז לא. אז הם איימו לצנזר, לא לצנזר, בסוף בגלל שהם לא משלמים לנו משכורת, אז הם רק דחו את זה אחרי הבחירות, ובזה זה נגמר. אבל האמת שבאתי רק להגיד משהו למיקי, במובן זה איך לנצח באופן מוחלט. אני אגיד לך, מה שאנחנו עשינו אז שהבנו שלא מקרנים אותנו, אמרנו בסדר, אנחנו לא צריכים את המשחק שלהם, אנחנו נביא את הסרט לאנשים. אנחנו לא צריכים את הקופסה הזו, הקופסה הזו מיותרת לגמרי. הלכנו וסימנו מדימונה עד קריית שמונה. כן, 20 יישובים. ואמרנו, אנחנו באים עם הסרט הזה, מוציאים אנשים מהבית, 10 אנשים, 20 אנשים, 100 אנשים, והם יבואו לראות, לא צריך אותם. לא צריך את התמונות שלהם, לא צריך את הקופסה שלהם, וזה ניצחון מוחלט. ואני רוצה רק לחזק אותך ולהגיד לך, היית אמיץ כל הזמן, ואנחנו פה לחזק אותך כל הזמן, והלוואי ותצליח.